הגדולים יגידו? מה פתאום? מה פתאום? זה ועדי חסה. כל ועדי חסה. חסה זה חסה? מלכת? לא, לא. יש חסה. ינקה, איפה נראה לי? Thank you.
Я кацар.
כל פעם אתה בא לכאן, אתה רואה את הנחל בצורה אחרת. הנה אבן שדרדרה, הנה עוד אבן שזזה, הנה התוואי של הנחל שזז מכאן לכאן בגלל הנפולת של הנשורת של הסלעים, ואז הוא מתה את הנחל פעם משמאל ופעם מימין, אבל תמיד הוא יפה ותמיד נהדר ותמיד הוא מדהים בכל שעות היום.